סיפור ששמעתי בדרך כשאני נוסע לכאן לכינוס, אודות סיום הרמב״ם, אודות בכלל המושג של הרמב״ם. ישנו יהודי שקוראים לו הרב יצחק שוחט, הוא יהודי חשוב באנגליה, חסיד חב"ד, שליח, ואותו הרב שוחט סיפר ממש לאחרונה שהוא היה צריך לעבור ניתוח, ניתוח שעל פניו כנראה היה מסובך, והרופא המנתח שאליו הוא הגיע זה רופא גוי, רופא מצרי, לא מוסלמי אמנם, אבל רופא גוי. והניתוחים אצל אותו רופא נערכים רק בימי שבת. על כל פנים, מכיוון שהוא מומחה מאוד גדול ודווקא לתחום, אז אותו רב שוחט ביקש ממנו, מהרופא באופן אישי, שאת הניתוח שלו לא יעשה ביום שבת. ואכן הוא הסכים, הוא הסביר לו את העניין, הסביר לו מדוע זה חשוב. זה נקבע ליום שלישי. יום שלישי בשעה מאוד מוקדמת בבוקר, הוא אמר. אם לא שבת, אז שלישי, אבל מאוד מוקדם בבוקר. טוב, הרב שוחט הסכים, וכשהוא מגיע, כדאי לכם לשמוע את הסיפור, זה פשוט סיפור מופת. כשהוא מגיע למקום תעודתו, למקום שבו הוא צריך לעשות, לערוך את הניתוח, אז הוא יצא מהבית כמובן בשעה מאוד מוקדמת, אי אפשר עדיין להתפלל שחרית על פי הלוכה, לקח איתו את הטלית והתפילין, וכשהוא הגיע לבית הרפואה, אז נותר עוד פרק זמן מסוים עד שמתחיל הניתוח, הוא התפלל שחרית, ואחרי שהוא סיים שחרית הוא עשה את הסדר של החיטת, כפי שהוא עושה בכל יום, והוא בא להתחיל את סדר הלימוד היומי ברמב״ם, שלושה פרקים ברמב״ם. ואז יוצא אליו המנתח ואומר לו, הגיעה השעה של הניתוח. אמר לו הרב שוחט, אני מבקש ממך, אצלנו היהודים, אצלנו החסידים, הרבי שליט"א מלך המשיח תיקן שלומדים שלושה פרקים רמב״ם. והוא הסביר לו מי זה הרמב״ם, שמעבר לכך שזאת הייתה דמות רוחנית מאוד מאוד גדולה בעם היהודי, הוא גם היה הרופא הגדול. אז אותו רופא מצרי, אותו רופא מנתח, שמע את הסיפור, הבין, אמר לו, טוב, בסדר, אז תקרא את, את הפרקי רמב״ם שאתה צריך לקרוא. כך הוא אכן עשה ונכנס לניתוח. חברים, ניתוח שאמור היה בדרך הטבע לקחת 4 שעות, לקח בסך הכל שעה. כשאותו הרב שוחט התאושש מן הניתוח, והוא דיבר עם הרופא המנתח שלו, הרופא שלו אמר לו ככה, שימו לב, רופא גוי, אמר לו, תראה, אני מאוד מומחה בתחום הזה, ניתוחים כאלה עשיתי מאות, אבל דבר כזה לא היה לי, שהניתוח שאמור לקחת 4 שעות לקח שעה אחת, והיה כל כך בקלות, על פניו זה אמור להיות הליך מסובך, כל כך בקלות. אני הרגשתי, אומר אותו רופא גוי, שהרמב״ם עומד מאחוריי ועוזר לי לעשות את הניתוח. אז הרמב״ם, אפשר גם כפיים, זה לא בשבילי, זה בשביל הרמב״ם. אז כולנו מבינים מה זו התקנה הזו של הרבי שליט"א מלך המשיח. כמובן שזה לא רק לרפואה של הגופים, אלא גם לרפואה של הנשמות. והרמב״ם זה החיבור של גופים בריאים בנשמות בריאות, כפי שאומר הרבי שליט"א מלך המשיח, תקף ומיד ממש לחיים נצחיים.